ברוכים הבאים לירושלים, אני אופיר עקיבא ו-20 שנה אני מדריך, עדיין אני מתרגש כל פעם שאני נכנס למרכז העולם. מרחוק מרחוק, אתה יכול לעשות קלוזה ולראות את ירדן. הגענו לחלק הכי אקסטרימי, ואנחנו עכשיו יוצאים לטיול סגווי, יש לנו פה את אמיל המדריך המיומן. יאללה! והוא אחראי שכמה שיותר מאיתנו ייפלו. ברוכים הבאים לסגווי בעיר, איזה כיף שהגעתם אלינו חברים. אני אמיל, מורה דרך, ירושלמי, ואני אדריך אתכם במהלך הסיור הקרוב, כל דבר כזה. הסיור במחנה יהודה, מקבלים כרטיסייה ויש פה בעצם שוברים, ואז עוברים בין מקומות שונים בשוק, משתמשים בשובר ומקבלים את מה שאותו מקום מציע. Guys, welcome למוזיאון ישראל, המוזיאון התרבותי בין הגדולים בעולם וללא ספק הכי גדול בארץ. יש פה בתצוגה באזור ה-17,000 פריטים, זה מתאים לכל הגילאים, מיליון מקומות לחקור, אנחנו כבר מאוד רעבים לגלות מה קורה כאן. בואו ניקח אתכם איתנו. באמת את החפץ הכי עתיק